אני רוצה לספר לכם סיפור. הסיפור הזה מראה לנו מה הכוח שיכול להיות להקשבה. מסופר על איזה אוסטרלי אחד, קוראים לו דון ריצ'י. האוסטרלי הזה קנה, איש מחירות, קנה אחוזה באוסטרליה, משהו גדול, מפואר, קרוב לאיזשהו צוק מפורסם, ומעבר לצוק יש את חוף הים. בוקר אחד, הבחור שלנו יושב על הגזוזתרה שם, שותה תה, לא יודע, אצל האוסטרלים והאנגלים זה רק תה, אצלנו זה קפה. שותה תה, והוא רואה איזה מישהו מטייל שם על הצוק למעלה, ופתאום הוא נעלם. הוא לא הבין מה קורה. עברו עוד איזה יום-יומיים, ועוד פעם הוא רואה בבוקר, כשהוא יושב על המרפסת שלו, רואה עוד מישהו שמטייל על הצוק, ופתאום נעלם. הוא התחיל לחקור ולבדוק את התופעה הזאת. מה מסתבר? מסתבר שהוא קנה בית ליד אחד מהמקומות האטרקטיביים ביותר של המתאבדים באוסטרליה. מהצוק הזה היו קופצים אל מותם קרוב ל100 אנשים כל שנה. יום אחד הבחור הזה החליט לעשות מעשה. הוא ראה עוד מישהו שהולך על הצוק, והוא פשוט רץ אליו וצעק לו, בבקשה, אל תקפוץ. הוא שמע אותו, הסתובב אליו, הוא אומר, מה הוא רוצה? הוא אומר לו, אני מתחנן לך, אל תקפוץ, תבוא אליי. אם תרצה לקפוץ אחר כך, אין בעיה, תקפוץ. אבל בוא, שתה כוס תה, ואחר כך, אם לא עזר מה שאני אגיד לך, לך, תקפוץ. אותו אדם הלך אליו, ישב איתו במרפסת, והוא רק שמע את כל מה שעובר עליו. ישב והוא מספר לו את כל מה שעובר עליו, את כל הקשיים שלו, את כל המצוקות שלו, ואת כל מה שקשה ורע לו בחיים. ואותו אחד החליט שהוא לא קופץ. הפעולה הזאת הפכה להיות פעולה שבשגרה. מדי יום, יומיים, 3, 4, הוא רואה אדם מסוים שהולך על הצוק, הוא רץ אליו, מבקש ממנו, מזמין אותו אליו לשתות כוס תה, וראה איזה פלא. רוב האנשים שהגיעו אליו לשתות כוס תה, פשוט החליטו לבטל את התוכנית הזדונית שלהם, לשים סוף לחייהם. האדם הזה קיבל פרס מיוחד מממשלת אוסטרליה על זה שהוא עשה את הדבר הזה במשך קרוב ל40 שנה, במשך כל שנה ושנה. תרצו לעשות את החשבון אחר כך, לאורך השנים, כמה אנשים הוא הציל? חופשיים לעשות את זה. כשבאו לאותו אוסטרלי ושאלו אותו, תגיד, איך זה קרה הדבר הזה? אני מצטט. הוא אמר, אני לא פסיכולוג, אף לא פסיכיאטר. אני בסך הכל איש מחירות פשוט, ללא הכשרה בתחום הנפש. כלי העבודה היחידים שלי הם קנקן התה וזוג אוזניים קשובות. מסתבר שדי בשני אלו כדי להציל חיים. נכון, בחרתי בהצלת חיים. בחרתי משהו שלכאורה לא קשור אלינו לכאן. אבל לקחתי את הדוגמה הזאת, כי דוגמה כזאת קל לזכור, והדוגמה הזאת ממחישה לנו מה הכוח שיכול להיות לנו כשאנחנו מקשיבים לחבר, לילד, לילדה, ולענייננו, לבן הזוג. כשאנחנו מגלים הקשבה, זוג אוזניים קשובות, אנחנו לא מפריעים לו לדבר, אנחנו נותנים לו לדבר. אנחנו חוזרים על מה שהוא אמר. אנחנו מהווים עבורו את האוזן הקשבת,
כי אם לא תהיה לו את האוזן הקשבת בתוך הבית, הוא יחפש את זה במקום אחר. אצל חבר, שכן, שכנה, דודה, אמא, מה שזה לא יהיה. לא שאסור לספר לאנשים אחרים, מותר. אבל יש דברים שיהיו רק בין בני הזוג. ואנחנו חייבים להיות אלה שמספקים את מקור ההקשבה העיקרי.